ספרים אז והיום, אסתי סגל מבקרת הספרים של גלובס עם המלצה לספר ותיק שנקרא היום אקטואלי מתמיד. שלום אסתי. שלום קרן. מה שלומך? אני בסדר. אני חייבת לפני הכל לשאול עם צפית בשיעורים המרתקים מאנפוליס. אז זהו, שדווקא צפיתי למרות שלא הוזמנתי. לא, מי זה שערוריה שלא הוזמנתי. לא, גם אני לא הוזמנתי. ואני רוצה להגיד כמה דברים על העניין. מה שמעניין בקטע הזה זה שלכולם ידוע מה היה הפתרון. כולם יודעים שבסוף הדרך מחכות שתי מדינות לשני עמים, ואיכשהו כל צד משום מה מנסה למלכת את עצמו כדי לא להגיע לפתרון הזה, איכשהו. למלכת את עצמו. את עצמו. יפה. הצד שלנו, הצד השני, שני הצדים ממלכדים איש את עצמו. ואז אם אנחנו מדברים על מלכודים, אז נראה לי שכדאי לדבר על הספר שהוא האמא והאבא של כל המלכודים בעולם. שהוא סוג של תנך בתחום המלכודים בפרט ובתחום החיים בכלל. אנחנו מדברים כמובן על מלכוד 22 של ג'וזף הלר, קץ שוויתיתו. זה ספר שהפך לסלוגן, למושג, לאייקון. אתה אומר קץ שוויתיתו, אתה מיד הכל מול עיניך. אבל תזכירי לנו במה מדובר. אוקיי, אז בואו נדבר על העניין. מי שלא מכיר את מלכוד 22, אני מאמינה שאין אחד שלא מכיר. ומי שלא מכיר, להכיר עכשיו. הערב ללכת ולקנות את הספר. בכל זאת. אז הספר הזה הוא ספר כמובן אנטי-מלחמתי ידוע, עומד בשורה אחת עם כל הספרים שכל לרודפי השלום בעולם קראו ויודעים בעל פה, רק שהוא בניגוד לספרים האחרים, בניגוד לג'וני שם משדה הקרב של מילטון טרמבו, ובניגוד לבמערב עם כל חדש של אריך בריארי מרק, לא מדבר על הסבל והמוות והכאב של החיילים, אלא מדבר על הטירוף של המערכות, על הטירוף של המערכת, על האטימות שלה, על הצד הבירוקרטי בכלל. עכשיו, בניגוד לספרים... ועל הטמטום. על הטמטום. אני רוצה להזכיר ספר שהוא לא ספרות, אבל הוא גם מומלץ בחום לכל מי שרוצה להבין איך אנחנו עובדים, וזה מצד האיוולת של ברברה טוכמן. לגמרי. שמתקשר, את יודעת, מהכיוון של העובדות ההיסטוריות היבשות. לגמרי. עכשיו, ג'וזף הלר, ידידנו שגם היה יהודי, כותב את הספר שלו על מלחמת העולם השנייה דווקא, שזו המלחמה שלא היה בשום ספק מה השחור, מה הלבן, מי הצודק ומי הרע. בכל מקרה, בספר הזה הוא לא מדבר על הצדק של המלחמה, אלא על האווילות של המערכת ששלחת את החיילים. ואז מה שקורה, יש לנו יחידה של חיל אוויר, שבה כל מיני טייסים, והטייס העיקרי שהוא הגיבור, למרות שיש כאן המון גיבורים, כל אחד מטורף מכיוון אחר, הטייס שלנו הוא יוסריאן. כן. יוסריאן ידידנו, הוא רוצה, הוא הפציץ והפציץ והפציץ ויצא להרבה טיסות והוא רוצה להשתחרר. עכשיו יש מספר מסוים של טיסות שאחריהם הוא משתחרר. הוא מגיע למספר נגיד 44 ואז מעלים את זה ל-50. הוא מגיע ל-50, מעלים ל-54 וכו'. ואז הוא שואל, הוא הולך לרופא דוק דניקה ואומר, אבל אני רוצה להשתחרר, מה עושים? הוא אומר, תגיד שאתה מטורף. יפה. רעיון נהדר. רעיון נהדר. אממה, אם הוא יגיד שהוא מטורף, זאת אומרת שהוא מספיק שפוי בשביל להבין את הטירוף של כל המערכת הזאת. ולכן, הוא לא יכול, אם הוא יגיד שהוא מטורף, אז הוא יכול להמשיך לטוס. זה הקוואט שוונטיטו. אז בואי נלך לציטוט הראשון. עכשיו, זהו. עכשיו, אם אנחנו מדברים על העניין הזה, יוסריאן, ידידנו, ידע שהכל מטורף, אם ככה. הכל מטורף, והוא אומר ככה, אבל יוסריאן ידע שהוא צודק, שכן, כפי שהסביר לקלווינג'ר, לפי מיטב ידיעתו לא טעה מעולם, בכל אשר הביט נמצא משוגע, והיה זה כל שיכול היה בחור צעיר וישר זכל כמותו לעשות, כדי לשמור על הפרספקטיבה בתוך טירוף קוריו. בקיצור, אמר כאן פה מישהו בתוכנית הזאת שהדרך היחידה לחיות במצבים בלתי אפשריים זה לאחוז באמונות בלתי אפשריות. לגמרי. כנראה שזה זה, זה, זה גם מה שהם, זה מה שהם עשו אז וזה מה שאנחנו עושים היום. עכשיו, הטירוף הזה שאנחנו נתקלים בו לאורך כל הספר ולאורך כל המערכת שגם אנו חיים בה, אתמול ראיתי רעיון שאת ראיינת את אלדד, אני חושבת. כן, חבר הכנסת אריה אלדד, אני שמחה שצפית בתוכניתי. וכשראיתי אותו לא יכולתי שלא להיזכר באחד הגיבורים היותר מופלאים מתוך הספר הזה, הנקרא מייג'ור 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 מייג'ור. עכשיו, מייג'ור ברביעית, או מייג'ור מייג'ור בשנייה, קוראים לו מייג'ור, שם המשפחה מייג'ור, הוא הגיע לדרגת מייג'ור מייג'ור. עכשיו, ידידנו מייג'ור מייג'ור, שהיה בחור מאוד טוב ומאוד השתדל להיות בסדר עם כולם כל הזמן, באיזשהו שלב נשבר מהמערכת, ואז הוא ביקש שאנשים שמחפשים אותו, שצריכים אותו, לא יכניסו אותם כל עוד הוא בפנים.
מתי יכניס אותם? שאלו אותו אליו למשרד. מתי יכניס אותם? כשהוא בחוץ. אוקיי. אבל אז הוא לא נמצא. נכון. בעיה. אז בואי, בואי נעשה עם הציטוט המופלא, כי אנחנו מגיעות אל השעה 8 כבר. ואז מייג'ור מייג'ור המיואש אומר, מה אתה יכול לומר לו? תמה מייג'ור מייג'ור בייאוש. אחד הדברים שאינו יכול לומר הוא שאינו יכול לעשות דבר. באומרו שאינו יכול לעשות דבר, ירמוז כי היה עושה משהו אילו היה יכול. ומדבריו השתמע משקה או אי צדק במדיניותו של קולונל קורן. קולונל קורן היה בעיר לגמרי בכל הקשור לכך. אסור לו לומר שאינו יכול לעשות דבר. שוב, הנה, אנחנו מדברים על המערכת שמצדיקה את המשך קיומה בטירוף מתמשך. אסתי סגל, קאץ' 22. באמת המלצה שהיא על זמנית. תמיד הספר הזה יהיה נכון ומוצדק. אני מאוד מודה לך שבאת הערב. תודה רבה. תודה רבה.